נלמד אתכם להכין משחק איקסיגות של אימוג'ים! האימוג'ים שלנו עשויים מחלוקי נחל שצבועים בצהוב. כמו אימוג'י קורץ או אימוג'י מנשק. עם האימוג'ים משחקים איקסיגול על לוח משחק, שבמשיכה של חוט הוא הופך לסק. איזה מגניב! אז מה צריך בשביל להכין את היצירה המאממת שלנו? חלוקי נחל, צבע אקריליק צהוב, מכחול, לורד בצבע אדום ושחור, לק לבן, מספריים, בד פליז כתום וסרט טריקו. אז מה את אומרת, שירה, שנתחיל להכין את היצירה המגניבה שלנו? יאללה בלגן. אז קודם כל אנחנו ניקח חלוקי נחל. יש פה כל מיני צורות, יש פה בכלל עיגולים, ויש פה אליפסות, יש פה המון המון סוגים, וכל אחת עכשיו תבחר אבן. איזה אבן את רוצה, שירה? אני רוצה את זאתי. אני רוצה את האבן הזאתי, ובעצם כל האבנים יהיו שונות, וכל האימוג'ים שלנו בעצם יהיו שונים אחד מהשני. נכון. אז אנחנו ניקח את הצבע אקריליק הצהוב, כי זה הצבע של האימוג'ים שאנחנו מתכוונות לעשות היום. אז מה את אומרת, שניקח את המכחולים? יאללה. אז בואי נצבע. טינטין. שיה, איזה אימוג'י את מתכוונת לעשות היום? אני מתכוונת לעשות אימוג'י שהוא כזה ככה. יש לו עין אחת עצומה, ועין אחת כוחה, והוא ככה מוציא את הלשון שלו. ככה. איזה אימוג'י את רוצה לעשות? אני מתכוונת לעשות את האימוג'י הזה עם הפה לצד בצורת בצורת כזה, מין... מספר שלוש כזה. כן, מין מספר שלוש כזה, עם הלב שכזה יוצא לו פה, וגם העין שלו כזה קורטית, כזה ככה, משהו כזה. יאללה, שנהפוך. אוקיי, בנהפוך. צריך לעשות שתי שכבות בערך, או אפילו יותר. שלוש. אבל יש אבנים יותר בהירות, ולפי הצבע צריך לראות כמה שכבות זה יתאים, עד שזה יהיה אטום לגמרי, ושירו את כל הצבע הצהוב ולא את הצבע של האבנים. אז גמרנו לצבוע שכבה ראשונה, וצריך לעשות הרבה שכבות ולחכות עד שזה יתייבש, אז בעצם יש לנו אחד שיש לו כבר הרבה שכבות, והוא יבש. נכון. הנה, יש לנו פה אחד יבש, אז עכשיו בעצם אנחנו נצייר את הפנים של האימוג'י, שלא יהיה חסר פנים. אז את העין שלי אני עושה בעצם מצבע לק לבן, אז אני אפתח את זה. ויש פה מין מברשת שזה כזה, שזה יכול טיפה להזכיר גם מכחול, ואני פשוט אעשה עיגול לבן, כזה. ועכשיו צריך לחכות עד שזה יתייבש. ובינתיים אני אקח את הטוש השחור ובעצם אעשה איתו את הצורה של הפנים. אז אני אתחיל במין אליפסה עיגולית כזאת, קטנטנה, ואני אצבע את כולה, ככה. אני אעשה לו מין גבה כזאת שיורדת קצת למטה, מאמצע העין, ואת העין השנייה היא כזאת קורצת, ככה כמו הגבה שעשינו. ומעל אני גם אעשה גבה כזאת. כמו שעשינו בעין הזאת. זה ממש יפה. תודה. אז בעצם עכשיו אני אצייר את המספר 3, קצת מתחת לעין הזאת, ועכשיו אני אקח את הטוש האדום שלי, ואני אצייר איתו מין לבון קטנטוני, אבל קטן כזה, שלא יהיה ענקי. וגם אותו אני אצבע בפנים בדיוק כמו שעשיתי לעין. עכשיו הלק שלי כבר התייבש, אז אני אצטרך לקחת טוש שחור, ובעצם אני אעשה לו עין קורצת כזה, כמו שהראיתי לכם שהוא עושה כזה ככה. תגידי, פעם את ניסית לקרוץ בלי לעשות ככה עם הפה? כי כל פעם שקורצים את הפה כזה, הוא עולה למעלה. תנסי להיות ככה כזה. פה כזה, רגיל זועם כזה, ותנסי לקרוץ. הפה שלך עולה. אלא, אני אעשה. די קשה. נכון. אז אני אצייר את האימוג'י שלי. אז אני אעשה את האישון שלו, החמוד, ואת העין, הנה, שקורצת ככה. איפה את מציירת? תודה. ועכשיו, אני, כדי שאני אוכל לעשות את הפה, שיהיה לי טיפה יותר נוח, אז אני קודם אעשה את הלשון שלו, ורק אז אני אצייר את המסביב של הפה. שיה, איזה אימוג'י את הכי אוהבת? אני מאוד מאוד אוהבת את האימוג'י שהוא רגיל, שהוא מחייך, ואני גם מאוד אוהבת אימוג'י שהוא מסמיק, הוא ממש ממש חמוד לדעתי. הנה, גמרתי לצייר את הלשון. ממש יפה, צלח. תודה רבה. אז עכשיו אני אצייר את הפה, את המסביב כאילו, אני אעשה אותו מחייך, אני לא אעשה אותו ככה. אז אני אעשה פה קו. מין חצי עיגול כזה? כן, זה יהיה כמו חצי עיגול.
ועכשיו אני אמלא את השטח. צריך לעשות את זה מאוד בעדינות, להשתדל לא לצאת כל כך מהקווים. אז הנה, אני גמרתי לעשות את האימוג'י שלי, הוא יצא די חמוד, אני חושבת. נכון. אז זה האימוג'י שלי. וזה האימוג'י שלי. הם יצאו ממש חמודים, הנה חברים טובים ככה, משוחקים. ממש חמודים, אבל בעצם... בלי לנשק אותך. טינג. אז בעצם עכשיו אנחנו נכין את הלוח, אבל מה שמגניב בלוח שלנו זה שאפשר בעצם ללכת איתו ולקחת אותו לכל מקום. אז מה את אומרת, שנתחיל? יאללה. אז אנחנו ניקח עובד, ואנחנו בעצם רוצות לעשות אותו לעיגול. אז יש לנו טכניקה מיוחדת. מאוד. אז אנחנו בעצם עומדות לקפל אותו ככה, שיהיה מין משולש כזה, כמו משולש פיצה ענקית. נכון. אנחנו נקפל אותו עוד פעם, למין צורה כזאת. אבל עדיין הקשה של הפיצה נשאר פה. נכון. ובעצם את הקשה של הפיצה אנחנו לא צריכות, אז ניקח טוש. נתחיל לצייר בערך מפה. וזה יהיה בעצם הסימון של הקו שלפיו אנחנו נגזור את השק שלנו. וואו, זה יצא ממש ממש טוב. תודה. אז יאללה, שנגזור? יאללה. אז ניקח מספריים שהם יחסית חדים, לא רפרפים כאלה, ובזהירות עם המספריים שלא בטעות יחתכו. אז אני אגזור לפי מה שהסימן ששתירה שסימנה. זה טיפה קשה, אז צריך טיפונת להתאמת, אבל לאט לאט ובזהירות הכל יוצא טוב. מה שאני אוהבת ביצירה הזאת של האבנים, זה שבעצם אנחנו לוקחות משהו מהטבע ואנחנו מכניסות אותו לחדר, וזה ממש ממש נחמד וכיף. נכון. אני לפעמים מכינה יצירות עם טורבלים ועוד דברים מהטבע, וזה פשוט כיף, כאילו יש לך טבע, אבל בתוך החדר. אז הנה גזירה האחרונה. טיק. כל הכבוד. אז מה את אומרת, נפתח את משולש הפיצה המקסים שלנו? יאללה, בוא נפתח. בוא נראה איך זה יצא. את החלק הזה כבר לא צריך. נכון. אנחנו נצד. מוכנה? זה יותר כמו ריבוע עם פינות עגולות, אבל יצא לנו ממש ממש מגניב. נכון. ככה זה נראה. אז אנחנו בעצם הולכות לגזור מין פתחים כאלה קטנים, בשביל שנוכל להשחיל את החוט, ואז בעצם העיגול שלנו מהבד יהפוך לשק. יש לנו שיטה מיוחדת איך לעשות עיגולים כאלה. בעצם מקפלים פה בצורה הזאת, ואז עושים פה פתח כזה. אז ככה בעצם נראים הפתחים, אפשר אפילו להכניס דרכם את האצבע. אז אני אעשה מהצד הזה ואת מהצד ההוא. אוקיי. שעיה, את אוהבת לשחק משחקים בחדר שלך? ברור, זה הדבר הכי כיף בעולם. אני אוהבת לשחק לבד, אני אוהבת לשחק עם חברות שלי שאני מזמינה. זה ממש ממש כיף שיש לך לפעמים את המקום, אם אתה רוצה להיות לבד, או אם אתה רוצה שיהיה לך שקט עם חברים שלך, אתה יכול פשוט ללכת לחדר שלך, וזה המקום שהוא החדר שלך, ואתה יכול להיות בו לבד. אז יש לנו פה חוט ריקות צהוב. אתם יכולים שחור, ורוד, מה שבא לכם. ובעצם אנחנו נשחיל את החוט פעם מלמעלה ופעם מלמטה. פעם מלמעלה ופעם מלמטה. אנחנו לא ממש מושכות עכשיו את החוט, שאנחנו לא יוצרות בעצם את הכפלים שאנחנו רוצות שיהיו. אנחנו משאירות איתו משוחרר, כדי שאחר כך יהיה לנו יותר קל לצייר את הלוח שלנו. אופ, אופ, שוויה, שוויה, יאללה, בלגן. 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 אופ, אופ, שוויה, שוויה. אז גמרנו להשחיל ככה את כל החוט. אז אנחנו ניקח את הצבע האקריליק השחור, ונתחיל לצייר בו את ה-X עיגול. אז אני אצייר את החלק הראשון, אני לוקחת צבע על המכחול, לא יותר מדי, שלא יהיה לי כזה. אבל גם לא להתקמצן, לא קצת מדי. ואני אתחיל ואני אעשה את הפס הראשון. לפעמים נגמר הצבע באמצע, אז אני פשוט אקח עוד טיפה. ומה שטוב בבד הזה, שהצבע מתייבש עליו ממש מהר. אז עכשיו סיימנו להכין בעצם את הלוח של ה-X עיגול שלנו. אבל בכל זאת לוקח לזה זמן להתייבש, אז יש לנו אחד מוכן מראש. שהוא בדיוק אותו דבר, עם החוטים הצהובים. נכון. אז עכשיו שהכל מוכן, צריך להביא את השחקנים שלנו. אז יש לי פה את החבריקו שהכנתי, ויש פה את החברים השחקנים, שהם בדיוק אותו דבר, רק בצורות שונות של אבנים. אותו דבר אצלי. אני הכנתי בעצם את זה. שעיה, אבל רגע לפני שנשחק, רצינו להכיר לכם את האימוג'י החדש שהכנו. קאקי מחייך. הוא יכול להיכנס לשק, אבל הוא לא ישחק. הוא רק יישב בצד והוא יהיה השופט. כן. אז בואו נכניס אותו ביחד עם כל החברים, את הקאקי, רק שלא יסריח להם את כל השק. אוי, כבר יש פה ריח. אז שימו לב, הטריק המקסים מכולם. אנחנו בעצם מושכות את זה, ו...
פלופ. אפשר גם לקשור את זה עכשיו. בואי תקשרי, תעשי לו פפיון כזה חמוד שיהיה מגונדר. אז אני סיימתי לקשור, זה גם לא מריחים יותר את הקקי. אז נראה לי שאפשר להגיד, וואלה!